الحروف العربية. حروف זה אותיות, حرف זה אות, حروف זה אותיות, العربية זה ערבית. בסרטון הזה או בסרטונים הבאים אנחנו נלמד את צורות האותיות בערבית ואיך האות מופיעה בתוך המילה. ויאללה נתעלם. זו הצורה הסופית של כל אות בערבית, אבל יש לה עוד צורות, תחילת המילה, באמצע המילה, בסוף המילה, ואני חילקתי אותם לחלקים כך שיהיה יותר קל לכם להפנים ולדעת או לזהות את האותיות ולהבין אותם. בסרטון הזה אנחנו נתחיל עם א', ב', ת' ות'. יש א' תחילית, אמצעית, סופית לא מתחברת שהיא דומה לתחילית, וסופית מתחברת. הצורה של האות היא לפי האות שלפניה, היא קשורה לצורה של האות לפניה אם היא מתחברת או לא, אבל מה שחשוב שנזהה את האות איך היא נראית בתחילת המילה, באמצע ובסוף. בתחילית, אמצעית, סופית לא מתחברת וסופית מתחברת. תחילית, אמצעית, סופית לא מתחברת, סופית מתחברת. תחילית, אמצעית, סופית לא מתחברת וסופית מתחברת. עכשיו זה הצורה של האותיות כולם, כאילו כסיכום, לא נכתב בו האות הסופית הלא מתחברת כי היא בעצם התחילית. עכשיו יש לנו תרגיל, בתרגיל הזה יש לנו מילים ואני סימנתי את האות בצהוב. מה שעליכם לדעת או לעשות, לזהות את האות, איזה אות מסומנת בצבע צהוב. למשל נגיד ארנב, יש לנו את האלף ויש לנו את הבא. אני אקריא את המילים על מנת שנעשיר את אוצר המילים. תמר, מורבע, ثعلب، زيتون، أسد، ربيع، ماما، أرض، ثوم، كتاب، مثلث، نترى בסרטון הבא.